לפני שמתחיל החורף צריך לקחת חיזוקית, חיזוקית לחורף. החיזוקית לחורף שלנו זה בעזרת השם יתברך, התחזק בלימוד התורה, עבודת המידות, ביראת שמיים, כמובן גם חיזוקית לגוף, חיזוקית לחורף, התחזק. זכינו ברוך השם בהושענא רבה להיות איתכם פה בעיירה בן פורת יוסף. גם ביקרנו ביבנה, במטה משה, בשכונה ירוקה, בן פורת יוסף. אתה הולך ואתה רואה בתי כנסת מלאים מפה לפה, בעיירה. כל עם ישראל, כולם רוצים שנה טובה, כולם רוצים לחיות, רוצים ללמוד תורה, לקיים מצוות. שם ישראל. אבל מה שחשוב זה לקחת איתנו, תעשיינו השם אלוקנו את ברכת מועדיך לחיים שמחה ושלום. איך היה החג? אנשים שואלים, איך היו החגים? חבל על הזמן. מה זה חבל על הזמן? איזה תשובה הזאת? איך היה? חבל שעבר. חבל שנגמר. אתה אומר חבל על הזמן. חבל שנגמר. איזה הרגשה. שנגמר וזכינו לעוד שנה של חיים. ברוך השם. איזה הנאה בחג, איזה כיף בחג. יש לך על מה להתפלל או לא? אשריך, אשריך, מיכאל, אשריך. אני לא יכול לחלוק עליך אף פעם. אתה תמיד צודק. אתה שכל ישר, אתה צודק. רק צריך להתפלל, ועשיינו השם אלוקנו, את ברכת מועדיך, לחיים שמחה שלו. שניקח את ההשראה, את הקדושה של החגים, ניקח אותה בעזרת השם, איתנו, לכל השנה כולה בעזרת השם. נזכיר כמה הלכות היום שקשורות לדיני תשמישי מצווה ותשמישי קדושה. זה קשור קצת לסוכות, לאחרי סוכות יותר נכון. מהר"ן כותב בסימן תרסד סעיף ח' שיש מי שאומר, ככה לשון של מהר"ן, שהסכך או ההושענא שהשתמש איתו בסוכות יסער שלא לפסוע עליו. זאת אומרת, הסכך שהשתמשנו בו, הדפנות של הסוכה, ארבעת המינים, מעיקר הדין, דינם תשמישי מצווה. מה זה תשמישי מצווה? כתוב במסכת מגילה בדף חבב עמוד ב', תשמישי מצווה כגון שופר, ציצית, אתרוג, ארבעת המינים. כל אלו זה נקרא תשמישי מצווה, נזרקים. לצד הדין אפשר לזרוק אותם להשפע. לא צריכים גניזה. למה? כי זה תשמיש מצווה. אתה מקיים בו מצווה, ארבעת המינים, לקחתם לכם ביום הראשון, מקיים בו מצווה. סוכה, אתם קוראים במצוות סוכה. אפילו שסוכה, למדנו בסוכה ט' עמוד א', חל עליה שם שמיים. כתוב, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, כתוב אחר כך חג להשם. מה סוכה להשם? מה קורבן חגיגה להשם? אף סוכה להשם. באמת מכאן הגמרא, שחל שם שמיים על הסוכה. אבל אף על פי כן, זה לא שהופך להיות כתשמיש קדושה כמו תפילין, שיש בו קלף, יש בו אזכרות, יש בו שם שמיים, שמקדשים אותו, לא. זה תשמיש מצווה, כן, הוא קוראים במצווה. אחרי שסיימתי את המצווה, קיימתי את המצווה בזמן, מעיקר הדין אני יכול לזרוק אותו גם להשפע. אני לא חייב, אני לא צריך לגנוז אותו. אבל ממשיכה הגמרא ואומרת, תשמישי קדושה, כמו תפילין שאמרתי, או מזוזות, זה תשמישי קדושה, צריך לגנוז. למה? כי יש בהם אזכרה, אזכרות השם. יש בהם קלף, הם נכתבו, זה נקרא קדושה. התפילין עצמם הם תשמיש הקדושה, של הקלף, הבתים. אז זה חייב גניזה. עכשיו, החידוש הוא בתשמישי מצווה, שגם תשמישי מצווה שקיימתם במצווה מהתורה, גם הם נזרקים. מי אומר את החידוש הזה? זה בעצם כתוב בגמרא, מי שמעורר את זה זה הגאון הפרי מגדים. פרי מגדים, רבי יוסף תאומים, הוא היה חברותא של רבי לוי יצחק ברדיצ'ו. אני לא ידעתי את זה, זה התחדש לי בשבת. ידעתי שפרי, שהיום זה יום פטירתו, סנגורם של ישראל. בשבת קראתי משהו על רבי לוי יצחק ברדיצ'ו וראיתי שלמד חברותא הם בפרי מגדים. ידענו שפרי מגדים היה גאון עולם ורבי לוי יצחק ברדיצ'ו צדיק וגאון עולם. אבל אף פעם לא ידעתי שהם למדו ביחד. תודה רבה, סכן למצוות. אז כותב הפרי מגדים בחידושים שלו על מגילה,
שהכוונה היא גם מצוות מהתורה, כמו סוכה, כמו ארבעת המינים, ביום הראשון זה דאורייתא, סוכה שבעת ימים זה דאורייתא, גם זה תשמישי מצווה נקרא, ודינם שנזרקים, ותשמישי קדושה לא. אז בא מרן ואומר, עוד הפעם בתרסת סעיף ח', יש מי שאומר, שלולב, שענה, או שחה של סוכה, שסיים להשתמש בה, נגמר חג סוכות, לא לפסוע עליה. למה לא לפסוע עליה? שיש בזה ביזיון למצווה. אבל אמרת שתשמישי מצווה נזרקים. יש הבדל בין נזרקים לבין ביזוי מצווה. כשאני לוקח את הסכך ואני זורק אותו, שם אותו באיזשהו מקום, אז נכון שהוא יכול עכשיו להתקלקל ולהרס ולהתלכלך לזה. אני לא עשיתי את זה בידיים. אבל כאן כשאני דורך עליו ברגליים שלי, אני מבזה אותו בידיים, ברגליים. לכן אומר מרן, יש מי שאומר, זה האור זרוע. לכן מרן כתב, יש מי שאומר. כולם שואלים, למה מרן כותב, יש מי שאומר? אז הזכרנו, מי שזוכר בהלכות בשיעורים הקודמים, שכלל יש בפוסקים, כך כותב אסמה, ספר מאירת עיניים, הגאון עולם, הוא חיבר ספר פירוש על כל שולחן ערוך חושן משפט. הוא כותב כלל, בחושן משפט סימן ט' ז', כל מקום שכתוב בשולחן ערוך יש מי שאומר, לא שהכוונה של מרן לא לפסוק ככה, לא, אלא הוא לא מצא את זה בפוסקים המפורסמים. הוא מצא את זה בפוסק אחד או שניים, כמו נגיד כאן אצלנו, האור זרוע. זה פוסק אחד, מגדולי הראשונים, פוסק חשוב, רבי יצחק מבינה, תלמידו של רבי יהודה החסיד. ולא כתבו את זה שער הפוסקים. לכן מרן כתב, יש מי שאומר. אבל יש מי שרוצה להגיד לא ככה. יש נודע ביהודה במהדורה כמה סימן י' ז', כותב לא ככה. הוא אומר, תדע כלל, כל מקום שכותב מרן, יש מי שאומר, כוונתו לא לפסוק ככה. הוא רוצה להגיד לך, יש מי שאומר, אבל אני לא פוסק כמו שיש מי שאומר. זה קושייה, זה יש על זה קושייה חזקה. נתעלם. או, לא רק זה, יותר מזה בן ציון. מה קושייה? לכאורה נפיק מיני חורבה, מה הכוונה? כשאני עכשיו פותח שולחן ערוך ואני לומד, אני אומר, יש מי שאומר, עכשיו, מאיפה אני עכשיו צריך לדעת, אני הלומד, שיש פוסק שאומר לא ככה, ואני פוסק, ואתה השולחן ערוך פוסק כמו אותו פוסק שלא הבאת אותו בשולחן ערוך. יש מי שאומר, ואתה לא מתכוון לפסוק אמור. יש מי, איך אומרים היום? כאילו יש מי שאומר ככה, אבל אתה לא פוסק אמור. איך אני צריך ללמוד את זה מהשולחן ערוך? איך אני צריך להבין את זה מהשולחן ערוך? אבל הנודע ביהודה הוא לא, הוא לא יחיד. גם רבני טוניס, הרבה מהם, רבי חלפון משה הכהן, זכר צדיק לברכה, שהיה גאון עולם, מעיין עצום, הוא כותב בספר, יש לו ספר באר משה. זה חידושים על שולחן ערוך. ראיתי, הוא כותב את זה ביורה דעה, סוף סימן רש א', בלכות מקוואות. הוא גם כותב את הכלל הזה. הוא לא מחליט את הכלל הזה, אבל הוא משתמש בכלל הזה. שם אמר, יש מי שאומר, ולא סובר כן. יש מי שאומר, אבל אני לא סובר. כמו מי זה? כמו הנודע ביהודה שאמרתי בתחילת דבריי. אבל זה דרך ליישב את השולחן ערוך מכל מיני סתירות. מרן הרב עובדיה לא הולך עם הנודע ביהודה, הוא הולך עם אסמה, בסימן ט' ז' בחושן משפט שאמרתי לכם, שכותב שכל איש מי שאומר זה הלכה למעשה בשולחן ערוך, ולמה הוא הזכיר שמי שאומר? כי הוא לא מצא את זה בפוסקים המפורסמים, הוא מצא את זה בפוסק יחיד, פוסק בודד, כמו האור זרוע לדוגמה בנידון שלנו. אז יש מי שאומר, הוא לא ראה את זה בראש בריבר ברמב״ם, אז הוא היה צריך לכתוב בסתם, אם זה היה ראש ריף רמב״ם. הוא לא כתב את זה, למה? כי אין ריף רמב״ם על זה, אין ראש על זה, אין רשב"א, אין ריטב"א. לכן הוא כתב, יש מי שאומר, כי מצא את זה רק באור זרוע, או בשיבולי הלקט, או באבו דרם. איזה ראשון שהוא כתב את ההלכה הזאת, אז הוא מכבד אותו, אבל הוא פוסק את זה להלכה למעשה. טוב, לגבי המקווה, כבר ישבנו את הקושייה ממרן, גם לגבי סוכה. שכך, יש מי שאומר שלא לפסוע עליו, יש בזה משום ביזוי מצווה. וכאן למדנו כמה אדם צריך להיזהר לכבד את המצוות. אפילו שתגיד, כן, אבל כבר עבר זמנו בטל קורבנו, אמר, נגמר סוכות. אפילו שנגמר סוכות, צריך להיזהר לכבד את המצוות. מספרים שפעם בא יהודי לחתם סופר, לישיבה שלו, להתקבל כרם, רב מלמד. אתם מבינים מה זה ישיבת החתם סופר, כן? מרנה ורבנה חתם סופר, זר צדיק וברך קדוש לברכה, שכל, איך? גם היום, משה. רב משה סופר. גם היום? זה החתם סופר. באמת? כל הצדיקים פה אני רואה. זאת אומרת, תבואו לו לבדוק. יש דבר שמו לעד. אמרת, אומרת, צריך לבדוק על הפנסיון הבא שאולה. יפה, איזה זכויות יש לנו היום. טוב, אחר כך אני אבדוק, יש לי רשימה פה. אני סומך עליו, אבל עד אחד נאמן בישורים. היא מולדת לכולה, אבל. איך? היום לכולה מולדת. כל הצדיקים היום. החתם סופר, הכניס אותו לישיבה,
ושאל אותו שאלות. ראה שהוא גאון עצום. אמר לו, טוב, שמעתי אותך. הוא יצא מהישיבה, הוא היה בטוח שהוא מתקבל להיות רם בישיבה, מזכורת שמנה, הרב יקדם אותו גם. הוא מקבל תשובה שלילית. חתם סופר לא קיבל אותו לישיבה. הוא לא יבין. בא לחתם סופר. אמר לו, כבוד הרב, היה משהו לא בסדר? בלימוד, בהבנה, בתפיסה, בזיכרון. תגיד לי, תתקן אותי. אמר לו, לא, אתה גאון עצום בתורה. אבל אמר לו, אז מה הבעיה? אמר לו, יש בעיה קטנה, שהיא גדולה לעניות דעתי. אמר לו, שיצאת מהחדר, לא נשקת את המזוזה. איך יכול להיות שתלמיד חכם, גאון עצום, יודע את כל השעס, יוצא מהחדר, לא נשק מזוזה? איפה הרגש שלך למצוות? אתה מבין? אז הרגתי את הסכך. נכון שהסכך עכשיו אין בו שום דבר, אבל אל תפסע עליו, אל תבזה אותו. כאין זה, ממש, כותב מרן בסימן כפה לבלכות ציצית. ציצית הרי נזרקת, כי זה תשמישי מצווה. רק מה? מה זה נזרקת? האם אני יכול לזרוק אותה גם להשפעה? לפי מרן השולחן ערוך אפשר. לא חייב אפילו עם שקית. אני יכול לזרוק אותה להשפעה מצד הדין. במרן אחידה בברכי יוסף, שם במקום, הוא אומר יותר מזה. הוא אומר שלפי מרן אפשר לעשות בו גם תשמיש מגונה. כך הוא כותב בדעת מרן השולחן ערוך. הוא מביא... למצווה? אפילו שראוי למצווה. נגיד עכשיו היה לך תלית קטן, ואתה רוצה לגנוז אותה. אתה רוצה לחדש תלית, אין לך מה לעשות איתה. אתה רוצה לחדש תלית קטן. ברגע שאתה החלטת לסיים איתה את השימוש, לפי מרן אחידה, יכול לזרוק אותה להשפעה, יכול אפילו לעשות בו תשמיש מגונה, כך כותב אחידה. רק הוא מביא שיש הרבה אחרונים שלא הסכימו איתו, אבל ככה הוא לומד פשט בשולחן ערוך. מרן מוסיף עוד דבר, שכל זה בתנאי שסיים את תפקידו בעולם, את הייעוד של... סיימתי עכשיו, אני לא רוצה להשתמש בתלית. לא בהכרח שהיא נפסקה, לא בהכרח שהיא נחתכה, לא בהכרח שהיא נפסלה, לא. פשוט אני התיישנה. יש צדיקים, תסתכל על התלית שלהם, תראה תלית כמעט שחורה כולה. בירר ממנו כל ניצוצות הקדושה כבר. לא נשאר ממנו כלום. יש שנים עליו, אוכל איתו, יושן איתו. זה שפה קדושה. זה גמרנו, תיקן את התלית הזאת. הוא רוצה להחליף תלית חדשה עכשיו. מה יעשה? הוא אומר, מעיקר הדין יכול לשים אותה בזה. בהשפעה. יכול אפילו לעשות את התשמיש מגונה. רק ממשיך מרן ואומר, שבשעה שמקיימת מצווה ציצית, שבשעה שמקיים מצווה תלית, אסור לו להשתמש בה כגון לדוגמה. אדם עכשיו רוצה, יושב עם התלית, ורוצה לקחת עכשיו חוט של הציצית, ולקשור בו משהו. אדם, תחשבו אתם. אני חשבתי על מקרה שהוא קורה. לפעמים אנחנו הספרדים, לא לפעמים, אנחנו הספרדים הציציות בפנים, לא בחוץ. אף על פי שחכם בן ציון כתב שאפשר שהציציות יהיו בחוץ, אבל גם הוא כתב מפורש, שמי שמוציא, מוציא לעז על הראשונים. למה? הוא אומר, כל רבותינו הספרדים בדור הקודם, כולם היו ציציות בפנים. גם מרן זצ"ל העיד בשו"ת יחווה דעת, כמדומני חלק ד' בתחילת הספר, שכל הרבנים שהיו בפורת יוסף, הגאון רבי יעקב עדס, הגאון רבי זרעתיה, מורו ורבו ראש הישיבה, הרב שיו, רבי זרע שיו, וכל הרבנים הגדולים שהיו בפורת יוסף, חכמים ספרדים, כולם היו ציצית בפנים. היום בדור שלנו, מגדלים אותם בישיבות להוציא את הציציות. אמר לי פעם מורי ורבי מרן הראשון לציון רבי יצחק יוסף שליטה, שאם בחור שואל אם להוציא את הציציות או לא, אז תשאל אותו, אם אתה מרגיש שזה יוסיף לך עירת שמיים וזה ירחיק אותך מהרחוב, מבחורים לא טובים, ייתן לך היבדלות כמו זקן, כמו זקן שהוא מבדיל אותך בינך לבין הרחוב, אתה לא תעשה דברים עם הזקן, אותו דבר עם הציצית בחוץ. הוא אומר, אז אפילו שהוא ספרדי, תורה לו שהוציא את הציציות בחוץ. בפרט בחור שהוא גר בשכונה שכולם מסביבו חילונים. הוא בחור ישיבה, צדיק אחד בסדום. לא חס שלום, כן? זה חילונים חס שלום, לא סדום. רק משל. והוא אחד נמצא בין כולם. עכשיו, בנות עוברות לידו, בחורות חילוניות, לא צנות וזה. עכשיו, הוא רוצה להרגיש ככה שמירה, הוא רוצה לעשות איזשהו, מה שנקרא, גדר וסייג, לשמור על עצמו. זה יוסיף לו קצת. אז יוציא את הציציות בחוץ. ככה בזמנו הוא אמר לי. וככה באמת הוא גם כתב בלכות יוסף. במהדורה של תפשין סמך דלת, בלכות יוסף, הרב כתב מפורש שאפשר להוציא את הציציות לאחד שהוא מרגיש צורך בדבר. אבל עליו אחי לא, עושה את הציציות בפנים. עכשיו מה קורה? הרבה פעמים הגדיל, אתה יושב עליו, הוא עווה, הגדילים, הם עווים. ומי מגרד לך ברגל? אז אתה אומר, אני אקח את הגדיל הזה, ואני אגרד איתו את הרגל.
אני אתפוס את הציצית, ואני אגרד איתה את הרגל. זה אומר מרן השולחן ערוך, שבשעה שהוא מקיים את המצווה, אסור לו להשתמש. הבנו? וכן אותו הדבר, טוב, בלילה אין בעיה, כי זה לא זמן ציצית, אתה צודק. כן. אותו הדבר פסק הגאון הרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, בקובץ תשובות חלק ראשון, סימן ג', אחד שאל אותו, האם אני יכול לנקות את המשקפיים בתלית? אני ראיתי כמה אנשים עושים את זה. בלי שימת לב, בלי מחשבה. מוריד את המשקפיים, קח את התלית, ומנקה אותה. עושה ככה, משקפיים, מנקה עם התלית. לפי מרן, לפי מרן, בשעה שהוא מקיים מצווה ציצית, אסור. למה? זה ביזוי מצווה. אתה בשעה שאתה מקיים את המצווה, אתה משתמש לה לדברי חול. כל מה שמרן אמר שמותר לזרוק, והפיע ברכי יוסף, אפילו למקום מגונה, אפילו תשמיש מגונה, זה כשקלטה המצווה. החלטת שאתה לא משתמש בבגד הזה, בציציות האלה, אין בעיה, אתה תזרוק אותו. אבל בשעת המצווה אסור. גם כשהיא מקופלת, והוא לא משתמש בה, והוא לא סיים את השימוש. כן. כן, אבל היא עדיין ראויה למצווה שלה. ראויה למצווה. כן. ולכן... ברוך אתה, אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדבר. נפקא מינה, איך? איך, איך? אם זה עוזר לו, שיוכל להתפלל יותר טוב. אם זה עוזר לו, שיקח טישו. את המחלצה שלו הוא גם עושה. שיתפלל בעצימת העיניים. שלא יבזה את המצוות. מאיפה למדנו שאסור שהמצוות יהיו בזויות על האדם? כתוב ושפך בכיסה. זה לפי מרן השולחן ערוך. אסור. זה מרן מפורש. מרן אומר שבשעה שהוא מקיים את המצווה אסור להשתמש בבגד, בציצית. או בבגד או בציצית, אסור. זה ביזוי מצווה. זה ביזוי. למה? כי אתה בשעה שאתה מקיים את המצווה, אתה משתמש בה. היא ראויה למצווה עכשיו, אתה מקיים מצווה, איך אתה משתמש דבר אחר? זה מותר, כי זה בגד. זה מותר. הוא שואל, שואל הרב התימני שלנו, השם ישמרהו ויחייהו, כל צרה ונזק יצילהו. אמן. אמן כן ירצו. הוא שואל, רגע, אבל שיש מזגן ואני שם את התלית עליי, גם משתמש בתלית. התשובה היא, התלית זה בגד. הבח כותב לי חוציצית שאני נהנה מהבגד. לכן אפשר גם לברך שחיינו על תלית. למה? כי כמו בגד חדש, אפשר גם לברך על תלית חדש. למה? כי יש לך הנאה ממנו. אז אין בעיה, תברך. אתה יכול לחסות את עצמך. אבל לעשות תשמיש, תשמיש, להשתמש בו איזשהו דבר, כמו הדוגמאות שנתתי, זה ניכר הדבר שאתה מוריד אותו, אתה מבזה אותו. עכשיו נלמד עוד כלל חשוב. כן, רבי ניסים, הרב המרוקאי שלנו. יש תימני ויש מרוקאי, כן. חבות. כן. כן. האם זה לא בזוי או זה לא בזוי? אני אגיד לך מה, צריך לשים לב כשש... צריך לברך או לא לברך? אני אסביר לך, תקשיב. תראה, כששליח ציבור בא עם חולצה קצרה, אז קודם כל צריך להבחין בין שני סוגים של חולצות קצרות. יש חולצה קצרה שהיא עד המרפק, שזה לכתחילה לפי מרן הרב עובדיה, אפשר לעלות כשליח ציבור. ויש יותר מזה. יש... שהחולצה היא לא עד המרפק, היא למעלה מהמרפק, היא חצי מהזרוע. יש לברוע. ככה. יש לך גם על הישר, זה מחסר. איך? גם זה לפי מרן מעיקר הדין מותר. לפי מרן הרב עובדיה בכבד עד חלק גימל. גם הרב מסכים שלכתחילה לא נכון לעשות את זה. עכשיו, אלו שלוקחים תלית ושמים על עצמם את התלית, הרבה פעמים הם שמים את התלית לא בצורה נכונה. מה שהם עושים, הם מרימים את התלית למעלה. זה מה שמת את התלית? כל העניין ששמת את התלית זה לחסות את הזרועות שלך. אדם צריך שלא יהיה, לא יהיה לו דין פוחח. פוחח כתוב במגילה כ"ד, שזה אחד שזרועותם מגולות. ככה כותב מרן בסימן ג'. זרועותיו, זרועותם מגולות. זרועות, מה זה זרוע? זה הזרוע. יש אומרים אפילו הכתפיים מגולות. אנחנו אומרים אפילו הזרוע מגולה. רק הכתפיים, לא מבעיה כאמר. אפילו הזרוע מגולה. לכן צריך ללמד אותו, כשהוא שם את התלית, שעשה בה עיטוף. ראית איך התימנים מתעטפים בתלית? הם שמים את התלית בצורה כזאת. ממש מחזיקים אותה ככה. היא עוטפת אותה. בשני הצדדים, והידיים שלהם מכוסות בתלית. נכון או לא נכון? שהכל מכוס. זה מה שצריך לעשות שליח ציבור. בסדר? עכשיו, איך?
אה, לגבי ברכה, לגבי ברכה, אני לא זוכר להגיד לכם. תביא לי לא, לא שולחן ארוך, לא שולחן ארוך, אני יודע שולחן ארוך, ראיתי שולחן ארוך, יש בזה הרבה חילוקי דינים. בגלל זה רב חלק א' סימן ט"ו י"ד, כן, ציצית. רב, אני שמעתי ששתיים, כמה שהרבנים כן לברך, כן, אם מתעטב בטלית שאולה לצורך כבוד בעלמא, כגון שמתעטב בציצית לצורך נשיאת כפיים או עלייה לספר תורה, וכשהוא שליח ציבור וכדומה, אינו מברך על טלית שאולה, וטוב שהתכוון שאינו רוצה לקנותה. טלית שייכת לבית הכנסת, וכי מעלה אפילו משל צורך הרעי. אז אם זה בית כנסת מברך, אם הוא מולפה תלית הוא לא יברך עליה. כן, אבל שאול לא, כמו שכתוב בשולחן ערוך סימן י' שואל תלית כאילו של בית כנסת, אבל שאול של בית כנסת לוקח, אם זה של בית כנסת אז מברך שלך כאן בחומר, ודאי, מתח בלילה, גם בערב לא פשוט, בלילה זה לא זמן ציצית, ודאי. עכשיו עוד כלל חשוב בתשמישי מצווה, כותב המורדכי במסכת בבא בתרא פרק ראשון, אומר כל הדין, תשמעו הלכה מעניינת, כל הדין של תשמישי מצווה זה דווקא, סליחה, כל הדין של מעלין בקודש והם מורידין זה דווקא בתשמישי מצווה, אבל בתשמישי, סליחה, בתשמישי קדושה, אבל בתשמישי מצווה לא אומרים מעלין בקודש והם מורידין. מה הכוונה? ציצית, אני רוצה עכשיו לעשות מטלית גדול טלית קטן, מה הדין? מותר. אפילו שהבן איש חי מחמיר בזה, על פי הסוד. אבל לפי הפשט, מותר. מה הדין לעשות מטלית קטן, טלית גדול? נגיד שהטלית קטן היא גדולה, כן? הייתם פעם טלית קטן גדול? זה מעלה. של חזון איש? מעלה. מגיע לו עד לרגליים, עד לברכיים. ענקית. ענקית. אולי יעשו. הוא רוצה לעשות לילד? תזכרת אותה, עשות אותה לידית גדול. אולי יעשו, כי דלית כאן עשויים כל היום. אז מה יש? ופה, רק שעה, שעה וחצי, זה עובדים מצווה. אז זה יותר זמן מאשר... אבל סוף סוף זו אותה מצווה. נכון שזמן השימוש שלה הוא פחות. התשובה היא מותר, אבי יוסף. מותר, כי זה תשמיש מצווה, זה תלית וזה תלית. נכון שזמן השימוש הוא פחות. עכשיו... או, או. לסכך לעשות תפנות, או להחליף את התפנות, דופן שהיה בצפון, עושים אותו בדרום. מובא בפוסקים בשם המעריל שהקפיד בזה. כותב הרבי אבי אומר, לא צריך להקפיד בזה. למה? כי תשמישי מצווה, אין בהם דין של מעלין בקודש ומורידין. אתה יכול להוריד אותם, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. כמו ציצית, כמו סכך, כמו ארבעת המיני, כל הדברים הללו. אבל תשמישי קדושה, על זה המומנים בקודש ומורידין. לכן... מה זה, תן דוגמה, מה זה תשמישי קדושה, כמו שאמר? קודש. ארון קודש, או... טוב, ארון קודש שלנו היום, של הספרדים, יכול להיות שזה תשמיש לתשמיש לקדושה. בגלל העתיק. העתיק, העתיק של ספר תורה, ככה משמע בהלכות בית כנסת, סימן קוף נדל. איך? תיק של תפילין. תיק של תפילין גם, זה תשמיש דה תשמיש דה קדושה. כי יש לך את הנרתיק, יש לך את הבתים, את הכיסוי של הבתים. הבתים עצמם זה קדושה עצמה. הכיסוי שלו זה תשמיש דה קדושה. והנרתיק זה תשמיש דה תשמיש דה קדושה. התיק עצמו לא. התיק ודאי שלא, זה תשמיש דה תשמיש דה תשמיש, דינו כמו תשמישי מצווה, שאפשר לזרוק אותו מעיקר הדין. זה דעת מרן שולחן ערוך בסימן קנ"ד. אז כך הרב מביא ביבי העומר, אקמה. הרב מקשה קושייה חזקה, בואו תשמעו קושייה יפה, שהרב יקשה ביבי העומר חלק ב' סימן א'. הוא שואל, יש גמרא, בעזרת השם יתברך, בעוד כחודש, אם ירצה השם, כמעט חודשיים, חודש ויותר, כמעט חודשיים, חנוכה. חנוכה, גמרא מביאה בשבת כ"א עמוד ב', מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. סדר הדלקת נרות חנוכה. לפי בית שמאי עולה, מוסיף והולך, לפי, סליחה, בית שמאי פוחת והולך, לפי בית הלל מוסיף והולך. מה הייתה עמד לבית שמאי? או כנגד הימים היוצאים, או כנגד פרי החג. מה שעשינו בסוכות עכשיו, שבבית המקדש מקריבים פרים, פוחת והולך, גם בית שמאי בחנוכה פוחת והולך. שואל את הגמרא, מה הייתה עמד לבית הלל? את הגמרא, מוסיף והולך כנגד הימים הנכנסים, ועוד טעם שני, מעלים בקודש ומורידים, ואין מורידים. שואל הרבי אבי העומר, אם כמו המורדכי הזה, שתשמישי מצווה,
שאין מעלין בקודש ואין מורידין, זה רק בתשמישי קדושה ולא בתשמישי מצווה, נר חנוכה. נר חנוכה. מה דינו? תשמישי קדושה? מה זה, כמו השכרה של תפילין, של, של, כמו קלף של תפילין, כמו קלף של מזוזה? זה כמו מצווה, מה זה גרה, מה זה עדיף מארבעת המינים? קיימת בזה מצווה, גם בזה אתה מקיים מצווה. נכון, שיש דין, כל שכן. ארבעת המינים זה דאורייתא ביום הראשון, ואף על פי כן תדן אותו תלית, זה דאורייתא. אף על פי כן תדן אותו כתשמישי מצווה, כי הוא תשמיש מצווה. אז גם לחנוכה זה תשמיש מצווה. אז איך הגמרא משתמשת בכלל הזה של אליבא דבית הלל, מעלין בקודש ואין מורידין בתשמישי מצווה? זה קושייה לכאורה מגמרא מפורשת על שיטת המורדכי. והמורדכי הזה, הרב הולך איתו ביבי עומר, להלכה למעשה. הוא משתמש בו בכמה וכמה מקומות, כמו פה בסוכה, כמו שאמרנו לגבי התפנות, לגבי הסכך, כמה מקומות הרב פוסק אותו להלכה. הבנתם את השאלה? יש לכם תירוץ? עוד הפעם. תשמישי מצווה, כתוב נזרקין. תשמישי קדושה נגנזים. מעלין בקודש ואין מורידין. אסור לי להוריד את הקדושה של המצווה. מתי אני אומר את הכלל הזה שאסור לי להוריד? דווקא בתשמישי קדושה. אבל תשמישי מצווה, אני יכול להוריד. נר חנוכה, תשמיש מצווה. למה הגמרא אומרת שלפי בית הלל, למה מוסיף והולך? כי מעלין בקודש ואין מורידין. מה הקשר מעלין בקודש? אם זה תשמישי קדושה, אז מעלין בקודש ומורידין, אני מבין. אבל נר חנוכה זה לא תשמיש קדושה, נר חנוכה זה תשמיש מצווה. זה לא על הדרך, לא באמצעי עצמו, אלא בתוספת אור שלך. גם בחצי שעה הראשונה, זה תשמיש מצווה. אנחנו כל יום מוסיפים ואורים באור. כן. מעלים בקודש מבחינת ההערה של דנות חיים. אבל כל המושג הזה הוא לא נכון, לפי המורדכי. הגמרא לא הייתה צריכה בכלל להזכיר את זה. גם אם כדבריך, הגמרא תגיד, ביחס לאור, לא מה שמתכוונת הגמרא להגיד. מה מתייחסת לנר חנוכה? לנר עצמו. אני לא משתמש בו ביום השני לחתכי. אני לא משתמש גם ביום הראשון. לחנוכה אסור להשתמש לאור נרות חנוכה. לא, בפתילות הכוונה. אני לא משתמש בו בשימוש השני. מעיקר הדין מותר. אפשר, אבל... אין חוששים לפתילות להחליפיהם. מרן כותב מפורש בתרק סעיף דלת. מעיקר הדין מותר. רק מה? אנחנו מחמירים בזה. אבל מצד החומרה נגיד שאסור. זאת אומרת, יהיה לנו קושייה לאחד הראשונים. התשובה היא... זה הרב מביא בשם האחרונים, ויש ביאור הלכה כזה בהלכות ציצית ותפילין, בתחילת סימן קפה. הוא אומר דבר מאוד מעניין, יש בזה גם מוסר גדול. הוא אומר על המעלין בקודש ואין מורידין, חוזר כאן על האדם עצמו. מה פירוש? הוא אומר כל יום שאדם מדליק נר חנוכה, הוא מתקדש יותר, הוא מתעלה יותר. המעלין בקודש ואין מורידין לא חוזר על הנר חנוכה שהגמרא אומרת, חוזר על האדם עצמו. איפה רואים את זה בשולחן ערוך? אדם קודם כל בבוקר מתעטף בציצית ואחר כך מניח תפילין. כותב מרן תפילין של יד ושל... תפילין שלו, אחרי זה תפילין של ראש. אומר מרן השולחן ערוך בסימן קפה, למה ככה הסדר? למה ציצית ואחרי זה תפילין? מעלין בקודש ומורידין. רגע. ציצית, מה קשור מעלין בקודש? ויש למה תפילין? מעלין בקודש ומורידין. אבל אתה מלמד אותי שהתפילין אחרי הציצית. אז לא שייך להשתמש במושג הזה שמעלין בקודם ומורידין. אומר רבי אור הלכה, זה חוזר על האדם. האדם עצמו מתעטף בציצית. זה קדושה מסוימת. אבל אחרי שהוא מניח תפילין, זה קדושה עוד יותר גדולה. זה קדושת הגוף, ככבת אדם מניח תפילין, הקדושה של התפילין הרבה יותר גדולות מהציצית. לכן אדם שיש לו כסף לקנות או תלית או תפילין, מה קונה? ודאי שקונה תפילין. למה? כי תפילין זה חובת הגוף. מה פירוש? אדם עצמו מתעלה בקדושה. אז רואים שהמעלין בקודש ומה מורידין חוזר על הגוף, חוזר על האדם, לא חוזר על המצווה עצמה. על אותו יסוד אומר הרב גם בחנוכה ככה, זה חידוש יפה מעניין, יש בו גם הרבה מוסר השכל. על כל פנים, לענייננו, בהלכות בית כנסת, מרן כותב הלכה מאוד מעניינת, שהביאור הלכה נשאר בצריך עיון. בית כנסת שמכרו אותה שובה טובי העיר, קאי מענן בסימן קנג, סעיף י' א', שמותר לעשות בבית כנסת הזה אפילו בית המרחץ ואפילו שירותים, חוץ מכבודכם. היה כאן בית כנסת. מכרו אותו שבעה טובי העיר. שבעה טובי העיר זה שבעה אנשים שהם פרנסי הקהילה, מכובדים, חשובים, שמכבדים אותם, נותנים להם כבוד, לאו דווקא תלמידי חכמים. כך כותב הרשב"א בתשובה, כך פוסק המשנה ברורה. אנשים חשובים, עסקני ציבור יראי שמיים. עסקנים יראי שמיים. לא כמו היום יש עסקנים לא יראי שמיים, רק עושים מצרות בין הרבנים ומריבות וסכסוכים. עסקנים יראי שמיים.
הם אחרו בית כנסת, יש להם סמכות, כתוב במגילה חפזיין שמותר למחור בית כנסת על פי שיבת טובי העיר. עכשיו, הבית כנסת הזה נמחר, בא קונה, רוצה לעשות איתו משהו, שוב פעם, זה גם בדרך המותרת, כן? כי אסור למחור בית כנסת. יש בית כנסת, יש מקום להתפלל, אין חשש שיפשעו, אין חשש שלא יהיה להם מעות, יש בית כנסת, יש מי יש הכל, בתנאים שמותרים. מותר לעשות באותו מקום אפילו שירותים, אפילו בית הבורסקי אומר מרן, אפילו בית התבילה ובית המרחץ ובית הכיסא אומר מרן השולחן ערוך. שואל הביאור הלכה, קושייה עצומה, אני לא מבין. מאיפה הוא מקשה? משני המקומות שלמדנו עכשיו, גם מציצית וגם מסכך של זה, של סוכות. הוא אומר, בסכך אתה אמרת אני מרן שלא יפסע עליו, אפילו שעבר מצוותו. לא יפסע עליו, ביזיון מצווה. בציצית, מה אמרת? שלא יעשה בו דבר מגונה. יש דעות, אמרנו, הפרק יוסף מקל, ואתה כתבת שלא עשה בו תשמיש מגונה. אז הוא שואל, מה זה שונה בית כנסת מציצית ומשכך? אדרבה, בית כנסת צריך להיות דינו יותר חמור. בית כנסת צריך להיות דינו יותר חמור. התפללו שם, אכלה שם קדושה, למדו שם תורה. אז מה יש? הפקיעו את הקדושה. נו, גם פה הוא הפקיע הקדושה מארבעת המינים. זה שלא עוד קורות בתקשה. מה? התפילות תקועות בתקרה גם. אם מדברים דברי חול בבית כנסת, אז התפילות תקועות בתקרה. אתה צודק. ואם מדברים בחזרה שליח ציבור, אז התפילות תקועות לא בתקרה. בכיפה של הבן אדם תקועות לו, התפילות שלו, השם מרחם. בית כנסת מותר לי לנקור אותה? יש תנאים שמותר. מה התנאים? שיש בית כנסת אחרת. יש כנסת אחרת. כן, בעיקר הדין אפשר. מוכרים? לצורך כמובן, מוכרים בשביל שיהיה בית כנסת. לא. נגיד יש בית כנסת ישנה, בית כנסת ישנה שהיא עומדת להתפורר, פוררה, כן, אפשר למחור. אם יש מקום להתפלל ויש בית כנסת חדשה, מותר למחור. זה לא אני אמרתי, זה הקדוש ברוך הוא אמר, זה רבא בגמרא אמר. כן, סימן קופנון בית בשולחן ערוך. כן, ודאי. יפה יפה, אבל אתם אמרתם תשובה יפה רבי ניסים, אתה כיוונת לביאור הלכה. הביאור הלכה אומר שצריך לומר שמכאן רואים כמה הכוח של שיבת טובי העיר, שהכוח שלהם הוא להפקיע את הקדושה לגמרי מהבית כנסת, וברגע שמחרו אותו פקע הקדושה מהבית כנסת ולא חלה עליו שום קדושה כלל ועיקר, ואפילו בית המחץ ובית התבילה מותר לעשות שם. אומר הביאור הלכה, אבל לי עדיין הדבר קשה וצריך להחמיר. זאת אומרת, הביאור הלכה, חפץ חיים הקדוש, לא קיבל את התירוץ שהוא בעצמו מתרץ. קשה לו להבין, אפילו שיש דיבר שיבת טובי העיר, מה זה שונה מאסכך, מה זה שונה מציצית, הוא נוקט לחומרה. אבל כדי ליישב את מרן, צריך לומר כמו שאתה אמרת, יפה מאוד. על כל פנים, מכאן למדנו כמה אדם צריך להיזהר בכבודן של המצוות. עכשיו אתם יודעים שיש כמה סגולות להשתמש בהושענות, בערבות. רבי נחמן ברסלב בספר... איך? איזה ענפים? הסוכה שהוצאנו אותם על הסכך. אתה מתכוון לסכך? כתב הרב בחזון עובדיה להניח אותם ליד פח האשפה. ויבואו המנקים, יכולים לזרוק אותו. אבל אתה בידיים, אל תזרוק לפח. למרות שמעיקר הדין מותר. תניח ליד, ככה כתב הרב. כן, שמים ליד, הפעם לוקחים אותה. או ארבעת המינים שומרים אותה לביעור חמץ. או, כותב רבי יצחק פלאג'י, בנו של רב חיים פלאג'י, ראיתי, כך הוא אומר, למרן אבא, רב חיים פלאג'י, שלקח אותו וקבע אותו בפתח של הבית. קח את ארבעת המינים, את הלולה והדס בערבה, קבע שני מסמרים למעלה, מעל הפתח של הדלת, של הכניסה לבית, ומניח שם את הלולב. וזה סגולה לשמירה על הבית. כך כותב יפה ללב רבי יצחק פלאג'י. רבי נחמן ברסלב אומר, בספר המידות, בערך פחד, שהושענות החבוטים שחבטנו בהם, חבית חבית ולבריך, זה סגולה נגד פחד. אנשים שיש בהם, יש להם חרדות ופחדים. היום בעוונותינו הרבים יש הרבה אנשים כאלה, שמיתן לכולם בריאות טובה ורפואה שלמה. אז לקחת את ההושענות האלה, את הערבות האלה, את העלים האלה, שיסו אותם על גבי עצמם, שימו אותם בכיס וזה. עוד סגולה גדולה, בערבה גימטריה זרע. ערבה, גימטריה זרע, כתוב בספרים, זה זרע של קיימה. האיש והאישה ישימו את הערבות, את העלים, מתחת, זה לא שמעתי, ירתיח וישתה את המים.
ראיתי שהניחו את זה תחת למזרון. וזה סגולה זרע של קיימה, שאם לא נפקדו הרבה שנים, פקדו בזרע של קיימה. כן. כן, חבוד, חבוד. כותבים בערבות, אני יודע שהסבא שלי היה כותב ערבה על הכניסה לבית, עושה אותיות מזה. יש בזה הרבה דברים חשובים, על זה נאמר בגמרא, שירי מצווה מעכבין את הפורענות. ומסופר על בבא סאלי הקדוש, שפעם אחת הוא היה באיזה הפלגה, ובדרך עמד עליהם, הייתה שערה ועמד עליהם נחשול שבהם לטובעם. בר מינן, הסירה, הספינה הייתה מטלטלת, וכולם חשבו שהם הולכים עכשיו בר מינן למות, לטבוע. בבא סאלי הקדוש, זה היה ליל שבת, הוא היה בספינה, היה באונייה, עשה קידוש, שתה כוס של יין, נשאר קצת מעיין בכוס, עלה לסיפון האונייה, אמר מה שאמר, שפך את השארית של היין לים, והים נהיה פלטה. על זה נאמר שירי מצווה, שיריים של המצווה, מעכבין את הפורענות. לכן המצוות האלה שקיימנו אותם עכשיו, זכינו ברוך השם, ארבעת המינים, סוכה, אתרוג דרך אגב, עושים ממנו ריבה. כתוב לאכול אותו בט"ו בשבט. וגם מובא בספרים, מרן זצ"ל מביא את זה בחזון עובדיה, שזה סגולה זרע של קיימה. והרב כותב שמה, ואני יודע שבני ביתי לקחו את האתרוג שאני בירכתי עליו בחג, ונתנו אותו לשני שתי משפחות. משפחה אחת ששמונה שנים לא היה להם ילדים, משפחה אחת 12 שנים לא היה להם ילדים, ונפקדו בזרע של קיימה, וראויה המצווה הזאת להגן עליהם אלף המגן. תראו שהרב נזהר בלשונו. אומר, לא שאני בזכותי, אני זכיתי, כן, נכנס לדרך חס שחלילה, כמו בדור שלנו. עשה אדם עושה משהו, נכנס לדמיונות שהוא הצליח לעשות משהו. אמר הרב כותב, ראויה המצווה שתגן עליהם אלף המגן. זה המצווה, זה לא אני. אני קיימתי את המצווה. המצווה עצמה, הזכות של המצווה, היא זאת שזיקתה אותם בזרע של קיימה. ככה הרב כותב. חזון עובדיה, נכון? נכון? ככה הרב כותב. אז זה גם סגולה לזרע של קיימה, גם האכילה של האתרוג. וזה גם ראיתי בספרים, מביא יראת שמיים. כשאדם אוכל את האתרוג, שהוא בירך עליו, אז הוא מפעפע בדמו, בולע את זה, נכנס לגוף שלו, זה מכניס יראת שמיים לאדם. איך? יולדות. היולדות, כן. אלה שמתקשות ללד, המקשה ללד, נותנים לה לאכול מהריבה הזאת. לגבי הפיתם, היו נוהגים, כך מביא בספר סגולות ישראל, הרב ליפשיץ, שהיו נוהגים בשביעי של סוכות בשנה רבה, שנוקסות את הפיתם. והרב מאיר עליהם שאסור לעשות את זה. איך? לא, לא, בהושענא רבה. אומר אחרי המצווה, אז זהו, זה מה שהרב כותב. אומר, טוב שנתבטלו המנהגים האלה, כיוון שזה מוקצה, ואסור לפסול אותו בשביעי. אבל הוא אסור שבעה ימים. מרן מפורש כותב, רק בשמינים מותר. אם הוא יתנה עליו, יכול למשור ולמשור. מיגוד התקצה אלה בין השמשות, שלום ראשון, התקצה לכל השבעה ימים. אם אתנה, אין לכן עמי. בדרך כלל לא מתנים על ארבעת המינים, מתנים על לא עיסוקה. מתנים על לא עיסוקה. טוב. בעזרת השם יתברך, אנחנו בשבת קוראים פרשת נוח. אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק קטנים היה בדורותיו, את האלוהים, תומך נוח. אתם יודעים, יש בליקוטי מוהר"ן תורה מעניינת, תורה חשובה, שרבי נחמן אמר לרבי נתן מברסלב, אמר לו, תיקח אותה, כל הזמן תהיה ביד שלך. ובשיח ספק קודש מובא, שאמר לו, הזמרה ורק הזמרה. תורה רש פי בית, הזמרה לאלוהי בעודי. שם מלמד רבי נחמן מברסלב דבר מאוד מעניין. אומר שאדם צריך למצוא תמיד נקודת זכות וקף זכות על כל יהודי מישראל. הוא אומר, ואפילו רשע גמור, מצווה לדון אותו לקף זכות. ועל פי זה הוא מפרש את הפסוק בתהילים פרק ל"ז, כתוב, אצל הרשע כתוב שם, והתבוננת על מקומו ואיננו. מה זה התבוננת על מקומו ואיננו? אז אמרה לאלוהי בעודי, התבוננת על מקומו ואיננו. מה פירוש? אומר, כשאתה מסתכל על בעודי, מה זה בעודי? יש לי קצת קצת טוב. אז אתה, מה עושה? אתה מתבונן על מקומו של הרשע, מוצא בו קצת את הטוב ואיננו. הוא כבר לא אותו רשע. ברגע שדנת אותו כף זכות, אתה באמת מעלה אותו מכף חובה לכף זכות. ככה כותב רבי נחמן ברסלב. והתורה הזאת, התורה, תורת הזמרה, היא תורה עצומה. למה?
כי היא עושה לנו חיים טובים, עושה לנו חיים קלים. כשבן אדם רואה שמישהו עשה איזה דבר, הוא ישר דם אותו לכף חובה, מתמלא עליו בדינים, חרון אף, והוא מתחיל עכשיו לדבר עליו לשון הרע, ראית איך הוא עשה, ראית מועשה, ראית איך עושה, ראית איך מתנהג, איך הוא התנהג, ראית... במקום ליצור בו נקודה טובה, הוא מוצא בו איזה נקודה שחורה אחמנה אצלן. העבודה שלנו היא להסתכל כל אחד בעין טובה. וכמו שהגמרא בשבת קוף חבזיין אומרת, אדן את חברו לכף זכות, דני אותו מהשמיים, כף זכות. ושם הוא אומר שבאמת מעלה אותו לכף זכות. מה פירוש? הוא אומר, אתה משנה את המציאות של האדם הזה מכוף חובה לכף זכות. עכשיו, לפי שיטת החסידות, מה שכתוב שם, זה אפילו רשע גמור. הפוסקים לא מסכימים עם זה. רבנו ודן ברטנוע לא כותב ככה. אבל ככה כותב רבי נחמן ברסלב. פי חסידות, אפילו רשע גמור. תחשוב עליו, תמצא בו נקודה טובה, אתה תראה שם הנקודה הטובה הזאת, אתה תרם אותו, ובזאת השם הוא יחזור. כך הוא אומר. אתה תהפוך אותו. הוא יתהפך בזאת השם. אז הנקודה הזאת היא נמצאת אצל כל יהודי. אצל כל יהודי בעם ישראל יש נקודה טובה. אפילו רשע גמור. אפילו אדם שאתה רואה אותו רחוק מתורה מצוות, לא כיפה, לא שבת, לא תפילין, אחמנה אצלם מתנהג כמו בר מינן, כמו איך אפיקורוס, כמו כופר. אבל תדע לך שיש בו נקודה טובה. אם תתבונן, מתבוננת על מקומו, בינינו. אתה כבר לא תראה בו את הרע, תראה בו את הטוב, כבר הרשע, הרע הזה נעלם ממנו, וכבר מתעלה בעזרת השם. מה זה קשור לנוח? רשי אומר דבר מעניין. אומר רשי, על הפסוק, איש צדיק תמים בא בדורותיו, אומר רשי, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח. יש. ויש דורשים אותו לגנאי. אז אומר הדברי הציד מצאן, זה הרב מכל הזנבור, למה רשי בהתחלה אמר, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, ויש. ואחרי זה יש דורשים אותו לגנאי. בהתחלה זה רבותינו, אחרי זה לא רבותינו. אומר, כי רבותינו דרשו לשבח. רבותינו דרשו תמיד לשבח. מצאו רבותינו תמיד נקודה טובה ביהודי. יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, צדיק תמים היה בדורותיו, אם היה בדור של אברהם אבינו, היה צדיק גדול, יותר מהם. אבל יש דורשים אותו לגנאי, בדורו היה צדיק, אם היה בדור של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. מה ההבדל בין היש ליש? אפילו שיש יש הלכה כי יש בתרא, אבל פה ברש"י הלכה כי יש כמה, כי זה יש מרבותינו. זה לא יש, זה יש מרבותינו. זה הנקודה טובה. כשאדם רואה בכל אדם נקודה טובה, אז בעזרת השם יתברך הוא מזכה אותו באמת לעלות מכף חובה לכף זכות, וגם זה חיים טובים. ואתם יודעים איפה זה מתחיל. תמיד אני אומר לכם בשיעורים, זה מתחיל בבית. לא רק בעבודה, לא רק בזה שחתך אותך בכביש. בבית עם אשתך, עם הילדים. לדון לכף זכות, לחשוב טוב על האישה, לחשוב טוב על האישה, לדון אותה לכף זכות. עשתה איזה טעות, עשתה איזה משהו, לא בסדר. אמרה, פלטה איזה מילה. לדון לכף זכות. תמצא את הנקודה הטובה. אין נקודות טובות בשתך? חייב שיהיה בנקודות טובות. הרי התחתנת איתה, למה התחתנת איתה? כי ראית בדברים טובים. אלא מה, שכחת מהדברים הטובים. אשתו עשתה לו מרק. שמה לו מרק, עבדה עליו יום שלם, התקשרה לכל החברות, לקחה את המתכון, ועשתה, ולא יצא לה טוב, והכינה מחדש. עוד הפעם, מרק מחדש. אתה בא מעבודה עייף, רעב, צמא ויגיע, רוצה לאכול לשתות. מגישה לך את המרק בחורף שקר, ככה מרק טוב. ואם חכה לשמוע לך איזה מילה טובה, אתה תפרגן. מה היא שומעת? זה מה שהיא שומעת. תגיד משהו, תגיד. איזה מרק, איזה ריח, מה זה מן? מן של אבותינו במדבר. תן איזה מילה, תגיד משהו טוב. תסתכל על הדברים הטובים, תחמיא, תפרגן. זה מתחיל מהבית. כשאדם חזק בבית, זה יכול לעשות את זה גם בחוץ. אבל עושה את זה בחוץ ובבית לא, אז רב חיים ויטל כבר כתב בשערים קדושה. זה שחקן. אחד כזה אומר, לא יקבל שכר בגן עדן. על שום מעשה חסד שהוא עשה. למה? כי בבית שלו הוא מקולקל. בבית שלו הוא לא מסתכל טוב על אשתו ועל הילדים שלו. אז לחזק בעזרת השם את היש מרבותינו שדורשים אותו לשבח. לשבח ולסנגר בפרט ביום הזה שרבי לוי יצחק ברדיצ'ו היה סנגורם של ישראל. אולי נגיד איזה סיפור קצר. קצר, קצר, קצר. פעם הוא היה הולך בתשעה באב. הוא היה יהודי אוכל. אז הוא אמר לו, אתה יודע שיום תשעה באב? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אתה יודע שאסור לכם תשעה באב? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אתה יודע שאנחנו מתאבלים ביום הזה, כל עם ישראל צמים, מתאבלים, חורבן בית המקדש. הוא אומר לו, כן, כן, אני יודע, מתאבלים. ואז הוא הרים את העיניים לשמיים לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ריבונו של עולם, תראה, יהודי לא מוציא דבר שקר מהפה שלו. לא משנה מה, הוא דובר רק אמת. אם זה אני הייתי, מחפש את ה-RPG. אתה יודע, ישר, טיק טק, אין פה, הלו, מה אתה, גיהנום אתה תיכנס? מה הולך איתך אתה? אין לך תקנה? פתח את העיניים, לא צריך לראות בנחמת ירושלים, כל הדרשות עכשיו ייתן לו. אתה כן, נכון, נכון, הוא לא בסדר. אתה צריך להתפלל עליו, תראה דברים טובים שיש בעם ישראל, כל נקודה, כל דבר טוב. ואתם יודעים איפה זה הכי חזק? בילדים שלנו. ילדים שמגיעים לגיל הבגרות, פתאום מרגישים שהם מתחילים להתנהג בצורה קצת שונה.
זה לא כל כך מתאים להורים שלהם, ההתנהגות הזאת. מסתכל על הדברים הטובים. תמיד, תמיד לזכור את הדברים הטובים, גם אצל האישה, תמיד לזכור את הדברים הטובים. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם להיות יש מרבותינו שתשים לשבח, ולא לגנאי, ונזכה בעזרת השם גאולה שלמה במהרה בימינו. רבי חנניה בבקשה אומר, צא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.